קפיצה הידראולית. נרצה להראות את תופעת הקפיצה ההידראולית, למדוד את גובהה ולהשוות לתיאוריה. מערכת הניסוי מורכבת קרש חיתוך, כוס מפלסטיק ומי ברז. נציג את הנחות הניסוי. הצפיפות קבועה, המצב מתמיד, רדיוס מיקום תחילת הקפיצה שווה בקירוב לרדיוס מיקום פסגת הקפיצה, אקסיסימטריות, פילוג לחצים הידרוסטטי, ונזניח את החיכוך עם המשטח. נכתוב בצד שמאל את משוואת שימור המסה על נפח הבקרה השמאלי, ומנפח הבקרה השני נקבל את המשוואה שמימין. ממשוואת שימור תאנה נקבל את המשוואה הזו, ובשימור מסה נקבל את המשוואה הזו. לבסוף, נשאר עם שלושת המשוואות הללו. נציב את המשוואות הראשונות למשוואת שימור התאנה ונקבל את הקשר הבא. לאחר חישובים אלגבריים מתישים מאוד, נקבל את המשוואה הזו. כעת שסיימנו את התיאוריה, נעבור ישירות לניסוי עצמו. נסכם את הנתונים מהניסוי ומהחישוב התיאורטי בטבלה הבאה. הפקנו מהנתונים שנמצאים בטבלה את הגרף הזה, שבו ניתן לראות דמיון די טוב בין הניסוי שלנו לתיאוריה, אך ניתן לראות שעדיין ישנה שגיאה יחסית בין השניים. הסיבות לפער בין התיאוריה לניסוי נובעות מכמה סיבות. כלי מדידה לא מתאימים לסדר גודל של התופעה, חיכוך המשטח אינו זניח לחלוטין, הספיקה לא בהכרח קבועה, והמים מטפסים טיפה על הסרגל. האם יש ערך סף לספיקה? הספיקה המינימלית שהשתמשנו בה בניסוי עבדה, וגם ספיקות נמוכות יותר שהתנסינו בהן, שלא הכנסנו את תוצאות הניסוי, גרמו לקפיצה הידראולית. אם נתבונן בנוסחאות, ומההנחה ש-H2 גדול מ-H1, נקבל את התנאי הבא. האם יש השפעה של צפיפות, צמיגות החומר על גודל הקפיצה? מהפיתוח התיאורטי שקיבלנו, נראה את H2. הנחנו בתחילת הניסוי שהצפיפות קבועה, וניתן לראות שאין תלות בצפיפות. בנוסף, לא התחשבנו בצמיגות בפיתוח. האם יש שימושים מעניינים נוספים לדעתכם לקפיצה הידראולית? בעזרת ניתוח דומה, ניתן לייצר מתקנים כיפיים בפארקי מים. הסוף.